שלום לכולם, כאן אורי מטעם ריוויינד. החלטתי היום קצת לעשות לכם מדריך חדש של וואבלים בעיקרון. הוואבל שלנו, אני אפילו לא קראתי לו עדיין בשם, נקרא לו בשם קודם כל. וואבל טראבל. עם שגיאת כתיב. תמיד חייבים לתקן. עוד פעם, עדיין לא משנה, עזבו אתכם. בכל מקרה, החלטתי לעשות לכם מדריך קצת יוצא דופן. רציתי קצת להראות לכם שיטות חדשות לוואבלים. כמו שאתם רואים, לקחתי פשוט מסיב, בייס דראם, קלאפ אחד, ביט הכי פשוט בעולם, מבחינת ביט שומעים את זה ככה. ועוד ערוץ אחד של מסיב שאפשר לשמוע אותו עם קאט-אוף פתוח בצורה כזאת. אנחנו יודעים שאת הוואבלים שלנו אנחנו יכולים לעשות בעזרת קאט-אוף עם משחקים עליו, זאת אומרת כרגע בכל רגע שנשנה את הקאט-אוף אנחנו נשמע וואבל. נובע מכך שבעצם אנחנו חותכים חלק מהתדרים שאנחנו שומעים אותם עם צליל מאוד מאוד בסי, זה נשמע לנו כמו וואב, כמו פעולה שהיא בעצם פתיחה של הפה וסגירה של הפה. מה שרציתי להראות לכם זה כל מיני דרכים לעשות וואבל בצורה מגניבה. אחד הדרכים שמראים בדרך כלל ביוטיוב ואתם מכירים היא לקחת LFO ולשים אותו על הקאט-אוף בצורה קבועה, זאת אומרת לוקחים איזה תדירות מסוימת כמו פה ואנחנו פשוט נותנים לזה להתנגן. בוא נשמע את זה רגע ללא הביט שנוכל לשמוע כמו שצריך. אנחנו יכולים להגביר את התדירות שלו או להוריד אותה. אפשר כמובן גם לעשות סינכרון למקצב שלנו שכרגע אנחנו עומדים על 132 ביט, זה פשוט לסחרן אותו בצורה של קוונטייז למקצב שלנו כרגע על 16, אפשר כמובן פחות, מה שיגרום לזה גם להיות מתאים לביט שלנו בעצם. שזה נחמד, מגניב, דבר מאוד טוב. חיסרון אחד, שהרבה פעמים אי אפשר להקליט את הדבר הזה, זאת אומרת אי אפשר לשנות את זה במצב הקלטת הדבר הזה ולסדר את זה באוטומציה, וחבל כי הרבה מאיתנו צריכים את זה, אז אנחנו מנסים לעשות את זה בצורה דרך הרייטיו, אבל זה נורא מדכא. אז יש לזה גם פתרונות, תכף אני אראה אותם. עוד דרך שרציתי להראות לכם לעשות וואבל היא דרך מכשיר שהוא אופייני למאסיב, נקרא סטפר. סליחה, לא סטפר, אני מתבלבל, פרפורמר. הפרפורמר עצמו הוא סוג של מעטפת שנמצאת לאורך זמן. היא מחולקת, כמו שאתם רואים פה, לביטים, מ-1 עד 16 כרגע. אנחנו משתמש ואחורים גם להגדיר את זה. אנחנו עושים את זה פחות, אנחנו עושים את זה רק 5 תיבות כביכול. הדבר הזה גם עובד על פי רייטיו מסוים, פי תדירות מסוימת, שגם אותה אפשר לסכן על הביט. זאת אומרת, בואו נשמע רגע את המצב הסטנדרטי שלו. שאנחנו רואים את הצורה הזאת, המשולשים האלה, זה ישמע בעצם כמו הירידה של משולש כל פעם. בואו נשמע את זה רגע, תדירות קצת יותר נמוכה. רואים ככל שהוא יורד, זה נשמע בדיוק כמו צורת המעטפת שלנו. אם נשנה נגיד עכשיו בצורה רנדומלית את המעטפת שלנו, נוכל לשמוע את זה גם בצורה הזאת. אני אתן לכם דוגמה, כל התיבות. משום מה כרגע אני צריך לבדוק למה אני לא שומע את זה טוב כל כך. סליחה, אופס, לא שמתי לב, אפילו לא החלפתי לכם את ה-LFO לפרפורמר שלנו. נורא, גם אני לא שם לב לפעמים לדברים. בוא נשמע את זה עכשיו. כרגע זה נשמע נורא כמו בלאגן, אבל אם אנחנו נשב ונתכנת את זה, ואפשר לעשות את זה בצורה מאוד פשוטה על ידי לחיץ פה, load curve, נוכל לבחור פה את צורת הקו שאנחנו רוצים. למשל אם נבחר קו בודד, זה יהיה בצורה ליניארית ישרה, וישמע כל הזמן ישר. ואם אני אבחר איזה משהו יותר קופצני, אני אוכל לשנות את זה. עכשיו, מה שנחמד שאפשר לשנות את זה גם בווליום, כמו שאתם רואים על ידי העלאה שלו או הורדה שלו. ואפשר לעשות לנו אחלה משחק, ואם אנחנו באמת נשב ונבנה פה איזה משחק יפה, נקבל משהו שיתאים לנו נורא על המקצב שלנו. ירידה, עלייה אפשר לעשות, להשאיר אותו קצת ישר, ואז עוד פעם איזה משהו קופצני.
שאתם שומעים הרבה אומנים עושים את זה מכל כך הרבה צלילים, ולפעמים מספיק צליל אחד בשביל לעשות את המשחקים המגניבים האלה. יש עוד דרך אחת שהייתי רוצה להראות לכם, כמובן שאנחנו מפסד את זה גם עם מעטפות, את השינוי של הקאט-אוף והכל, אבל משהו שמתאים מאוד לוואבלים זה אוטומציה. בשביל שיהיה לנו קל שנייה לאתר את האוטומציה, אנחנו קודם כל נבטל את הפרפורמר, בניגוד למה שעשיתי קודם. אנחנו נפתח מצב הקלטה בקיובייס, נקליט שנייה איזה סוג של קאט-אוף. על ידי זה שעשיתי את זה, אני יכול תכף לאתר אותו. אני משאיר את מצב ה-R, מצב read פתוח, כדי שנוכל לקרוא את האוטומציה שלנו. אני אסגור את זה קצת. על ידי לחיצה על הכפתור הזה, אני יכול כבר לראות את האוטומציה של הקאט-אוף. כמו שאתם רואים כרגע, זה הופיע לי בדיוק כמו שסובבתי את הכפתור. ונסגר. מה שיפה פה שקודם כל אני יכול לצייר את הוואבלים שלי, איך שאני רוצה, אם זה על פי מקצב או לא על פי מקצב. אני יכול לבחור נקודות מסוימות, אני יכול להוסיף נקודות, אני יכול גם למחוק נקודות על ידי לחיצה על דלית, ולכתוב לעצמי אחלה תפקיד של וואבל. שזה דבר דרך אגב מצוין לתיקונים, במידה והקלטתם משהו שלא כמו שצריך, או טיפה פתאום לא יסתדר לכם באוזן, קשו לפה שנייה, תתקנו קצת כפתור דלית, קצת הוספה על ידי פשוט לחיצה על הקו, או בחירה בעיפרון מי שלא יודע. שזה דבר מאוד נחמד, זה טוב גם לעליות, לכל דבר. מה שכן הוא יותר מגניב פה, הרבה מכם לא מכירים את המצב הזה פה. יש לנו מצב שאנחנו לוחצים עליו שנקרא line, שבעצם אנחנו מצייר קווים ישרים, בניגוד לעיפרון. אבל אם נלחץ עליו לחיצה ארוכה, אנחנו נראה פה עוד כמה מצבים כמו פרבולה וכאלה. עכשיו יש לנו גם צורות שהן לקוחות משמות של גלים כמו הסינוס, טריינגל, סקוור, שאיתם אנחנו מעשות וואבלים ברמה הרבה יותר טובה, שיתאימו לנו גם למקצב שלנו, וגם נוכל לעשות אותם על פי קוונטייז איך שאנחנו רוצים. בואו אני אתן לכם דוגמה, בואו ניקח שני רבעים, נשים על שתי תיבות הראשונות רבעים. בואו נשמע את התוצאה שקיבלנו. עכשיו נחמד, אנחנו עושים אותו דבר בפאזה הפוכה, אני פשוט יורד לכיוון השני, עכשיו במקום לעלות ככה, אני יורד לכיוון השני ומקבל אותו דבר בפאזה הפוכה, אולי זה יותר יתאים לנו למקצב. כמובן שזה טעמכם האישי. אם נגיד עכשיו נחזיר אותו למצב הרגיל, על החלק הראשון, עכשיו אני אקח שמיניות לחלק השני, אני יכול לשנות את המקצב, זאת אומרת, בו בזמן, אני לא חייב להישאר כל פעם על אותו דבר, לא רק על רבעים וכל זה. אני יכול אפילו לעבור עכשיו לטריולות אם אני רוצה, לקצת. ואני יכול להראות לכם כל מיני חבר'ה מוכרים שעושים את זה, כמו סקרילקס, נויזיה ועוד רבים. בואו ננסה לשמוע את התוצאה שקיבלנו. כמובן שהבנתם שאפשרתם את זה הרבה משחקים, הרבה מכם מכירים את המשחקים האלה של הטריולות, שהם נמצאים הרבה בשירים של דאפסטפ. לא המונעים או קומפלקס טרון, סתם אתן לכם קצת דוגמה של טריולות. זהו פחות או יותר, יש עוד דרכים לעשות את זה בעיקרון, אבל אלה פשוט דרכים קצת שיפתחו לכם את הראש, איך לעבוד גם עם אוטומציות, גם לעשות וואבלים מעניינים יותר, משחקים, ואיך לקבל מוזיקה מגוונת בעזרת אלמנט אחד פשוט. דרך אגב, מי ששואל איך עושים את הסאונד נורא פשוט, אין פה שום דבר, גל סקוויר, גל אחד שנקרא רורמאף 2, זה פשוט גל בסיסי של מסיב, ועוד שמתי לו גל מסורי אחד. יש פה קליפ שזה בעצם סוג של דיסטורשן, זה הקאט-אוף שלי, זה הכל, זאת אומרת זה לא משהו שאי אפשר למצוא. אז מקווה שיהיה לכם בהצלחה חבר'ה, מקווה שהבנתם, נהנתם, ואשמח לתגובות. להתראות, ביי.